האם לצפות בעוד סרטון בסטורי של מישהו לגבי ירידה המשקל יעזור לי טוטלית לקבל קוביות בבטן, או לקנות קורס של מישהו באלף שקל, או לקחת מאמן צמוד ותזונאי צמוד יעזור לי מה יעזור לי יותר? בוא ננחש, חינם, עוד סרטון, או ששילמתי למישהו, התחייבתי לתהליך, הבאתי לאמא שלי 2,000 שקל אם אני לא יוריד משקל עד חודש הבא, 2 קילו, 3 קילו, עם השירת ה-2,000 האלו. מה הפעולות שלי? מה הפעולות שלי עם קטנות, של עולם קטן, שמשחק משחק, נותן לכל השנים היפות שלו לחלוף על פניו, מקווה שמשהו יקרה, או שאני עושה בדיוק את מה שנדרש ומחפש תוצאות. מה אתה עושה? האם אתה הולך לבחורה, אומר לה, היי שלום, היא אומרת לך, לא תודה, ואתה הולך? או שאתה בא אליה עם 4 שאלות שאתה שואל אותה, יוצא לפחות לדבר עם 10 בנות ביום, מוריד טינדר, מוריד קיופיד, מוריד מה שנדרש, מוריד אינסטגרם, שולח הודעות, יוצא למסיבות, עובר לעיל שיש בה בחורות להכיר אותם. מה אתה עושה באמת? האם אתה באמת מנסה לסגור מסקרות לעסק שלך, או להשיג לקוחות, או להשיג עבודה חדשה? כמה רעיונות שלחת? לכמה רעיונות הלכת? כמה קורות חיים שלחת? האם הקורות חיים היום היו איכותיות? דף מוצב יפה, שלחת גם אימייל לאחר מכן, שלחת עוד אימייל לאחר מכן, ולכן עוד אימיילים רעיונות שיכולות לעזור לחברה. על מי אתה עובד? תגיד לי, על מי אתה עובד? אם היית יושב מולי, הייתי לך בעיטה לתוך הראש, מעיף אותך לעשות 5,000 פעולות, כדי שתבין שהדרך היחידה שלך להשיג את התוצאות שלך, זה לשאול את השאלה הבאה, האם הפעולה הזאת היא הבאה שאני עושה עכשיו, היא פעולה טוטלית שתסגור לי את הבעיה הסופית? או שחודש הבא אני עדיין מתמודד עם אותה בעיה.